לוחמים יוצא דופן שלי. נכנסים לסוף שבוע האחרון בקרב ההגנה הזה. אלוהים בירך אותנו במזג האוויר מאתגר, ואני חייב להגיד לכם, אני מסתובב בעמדות, אני פוגש אתכם. כל פעם מחדש אני משתאה לנוכח הכוח המטורף, העוצמה המטורפת שיש בכם, עם העמידה במשימה, עם ההבנה של החשיבות. זה מחזק אותי והופך אותי לגאה ומרגיש בטוח ביכולות של הגדוד לדחוף עוד ועוד קדימה. אנחנו בימים האחרונים, אני מבקש מכולם לשמור על מתח גבוה, לא להוריד רגל מהגז, כדי שנשלים את המשימה, נגן בגזרתנו, אולי עוד נספיק להשמיד עוד קצת אויב בימים האלה, ונחזיר את כולם הביתה בשלום. אני מאחל לנו שבת שלום, שנעבור אותה בהצלחה, שיהיה טוב וחם לכולם, והבאתי פה איזה חבר שלי שרוצה למסור לכם דש. גדוד 7112, חברינו כולכם, אחינו ואחיותינו, וכמובן המפקדים, בראשם המג"ד הנהדר שלכם, רועי לחייני, שאני מאוד אוהב אותו ומוקיר אותו הרבה מאוד שנים. אנחנו אומרים לכם כאן מירושלים, שהיא קצת קרה לעומת הקור שאתם נמצאים בו. חזקו ואימצו, עם ישראל איתכם. אתם ממלאים משימה קדושה וחשובה. שומרים על גבול הצפון, שומרים על המדינה, מגינים על אזרחינו. נקווה לראות אתכם במהרה בבית, לאחר התקופה המתוחה הזאת, בשלום ובשלווה, ובינתיים חזקו ואימצו, אנחנו אוהבים אתכם.